לנו זכות בכלל להתלונן, הכל תפוך חמסה וברוך השם, כי החיים שלנו תותים. היי לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. ישראל שלנו חוגגת יום הולדת, אז מה, לא נפנק אותה בעוגה? היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים עוגה עם עיצוב חבוי. אתם יכולים להכין אותה לכל חגיגה עם עיצוב לב או עיצוב פרח או מה שרק בא לכם. היום אנחנו הולכים להכין אותה לכבוד המדינה עם דגל ישראל. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות בסרטון. בקערת המיקסר נקציף 3 ביצים ונוסיף כוס סוכר בהדרגה. כשנוצר קצף בהיר נוסיף כוס שמן, כוס מיץ תפוזים, תמצית וניל ושתי כוסות קמח תופח. נוסיף צבע מאכל כחול ונערבב לאיחוד. נעביר לתבנית אינגליש קייק משומנת ומצופה בנייר אפייה. נאפה בתנור שחומה מראש ל-170 מעלות, חצי שעה עד 40 דקות. לאחר שהעוגה התקררה, נסיר את נייר האפייה ונחתוך לפרוסות עבות ושוות. בעזרת חותכן כוכב נקרוץ את כל פרוסות העוגה. נשמור גם את השאריות. נעבור למוס. נתחיל בכפית ג'לטין עם 5 כפות מים ונערבב. ניתן לו לנוח 10 דקות. בינתיים נמיס במיקרו 200 גרם שוקולד לבן וחצי מייחל שמנת מתוקה. נמיס את הג'לטין 10 שניות במיקרו ונוסיף לתערובת השוקולד. נערבב לאיחוד. במיקסר נקציף מייחל וחצי שמנת מתוקה למרקם יוגורט. נוסיף קצת מהקצפת לשוקולד ונערבב. נשפוך את תערובת השוקולד לקצפת ונערבב לאיחוד. בקערה נפורר את שאריות העוגה. נוסיף 4 כפות מוס ונערבב, בהתחלה עם כפית ואז עם הידיים. נשים לב שהתערובת מתגבשת לכדור. נעביר לרינג או לתבנית אינגליש חד פעמית ונשטח. נהדק היטב. נוסיף מוס עד מחצית הגובה. ניקח את הכוכבים שקרצנו ונניח אותם צפוף אחד אחרי השני. נמזוג את שאר המוס ונכניס למקפיא לפחות ל-4 שעות. לאחר 4 שעות נחלץ את הרינג בעזרת מגבת ספוגה במים חמים. אני משתמשת בקצפת שצבעתי בכחול וצנטר כוכב ומזלפת בצורה סיבובית, המתכון המלא והכתוב בתיבת המידע. אני משתמשת גם בצנטר M1 ומזלפת מסביב קצפת לבנה. כמובן שאתם יכולים להתפרע. טוב, אז אתם מוכנים לזה? טאדאם! עוגה מושלמת למדינה מושלמת. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ושיהיה לכם חג עצמאות שמח. ונעבור למבחן הטעימה. וואי, איך טעים!